שלום וברוכים הבאים לתוכנית ביומימטיקה. ביומימטיקה הוא תחום שמתעסק בחיקוי הטבע ויישומו הטכנולוגי במציאות בחיים שלנו כבני אדם. היום אנחנו נדבר על תא טקסס ועל דרך חיקויה לגבי יישומים טכנולוגיים. אז אנחנו רואים את גוף הלטאה. גוף הלטאה בעצם בנוי מהרבה הרבה קרניים וגם שטחו גדול יחסית לגופה, והיא חיה בסביבה מדברית. מה שהיא צריכה בעצם זה להעביר מים. בגלל שאין הרבה מים באזור שהיא חיה, היא צריכה לדאוג שכל טיפה שנוחתת עליה או בסביבתה תועבר הישר אל תוך פיה באפס מאמץ, כך שתוכל לחסוך באנרגיה. על גבי גוף הלטאה מצויות קפילרות, נימים, כמו נימים בגוף האדם, מעין צינורות דקים המעבירים מים ונוזלים אחרים ממקום אחד למקום שני ללא השקעת אנרגיה. אז הלטאה הזאת היא מכוסה כולה בנימים, וכל טיפה שפוגעת בגופה או שהיא דורכת עליה על גבי החול מוזרמת הישר אל תוך פיה ללא מאמץ. ישנו פה מים וזרימה של מים. ואיפה זה פוגש אותנו? בעולם הטכנולוגי אנחנו מנסים לחכות את הלטאה. כמו שעליה זורם מים ללא השקעת אנרגיה, ככה אנחנו רוצים להביא מים ללא השקעת אנרגיה. למשל לבניינים גבוהים או למקומות רחוקים, בלי מערכות מסובכות מדי ומשאבות ולחצים שיבזבזו לנו המון אנרגיה. לבינתיים לא הצלחנו להגיע כל כך רחוק. מה שהצליחו המדענים ליישם מחיקוי הלטאה הוא שני משטחי סיליקון, והם חרצו בהם חריצים, והחריצים הללו משמשים כנימים, כמו נימי לטאה טקסס, וכשהונחה עליהם טיפת מים, טיפת המים עברה מכיוון אחד לכיוון שני, ללא שום הפעלת אנרגיה חיצונית. עדיין הדרך רחוקה להובלה של מים בצורה מסיבית, אבל אנחנו בדרך הנכונה.